עכשיו אנחנו עם עניין אחר. אתמול אושרה לקריאה שנייה ושלישית הצעת החוק עליו שוקדת חברת הכנסת רוחמה אברהם כבר כמה שנים, הקמת מועצה לביטחון תזונתי. בוקר טוב חברת הכנסת רוחמה אברהם. בוקר טוב תמי לך ולכל המאזינים. אז קודם כל צריך לומר לך, לברך אותך. את כבר כמה שנים משקיעה מאמץ גדול בהקמת מועצה כזו, וזה לא, את יודעת, זה על פניו נשמע מתבקש, לא? האמת היא שבעשור האחרון, כאשר אנחנו רואים מה קורה במדינת ישראל, כאשר יש הפערים הולכים ומתרחבים, העניים הולכים ונעשים יותר עניים, אנחנו חוזים במראות קשים מאוד, במיוחד לפני החגים פסח וראש השנה, באותם תורים של אותם אנשים שאין להם מה לאכול בחגים ומתרשים לעמוד שעות ואפילו לריב. אתמול אני יכולה לומר לאותם אנשים שזו בשורה שתוקם בעוד כחצי שנה שיפורסם חוק ברשומות, מועצה לביטחון תזונתי, אשר התפקיד שלה יהיה ללוות את כל הממשלות בישראל ולקבוע מדיניות. חברת הכנסת אברהם, יש לנו כל הזמן קטיות בקו, אם את יכולה טיפה לשפר את המיקום זה מאוד יעזור לנו. אני אשפר את המיקום. מצוין, ותוך כדי, תראי, בעצם מדובר במועצה שיש לה כמה תפקידים מאוד ברורים. אחד זה קודם כל תכנון של מדיניות ביטחון תזונתי, שזה לא אומר דרך אגב, שזה שאין לאנשים ביטחון תזונתי לא אומר שאנשים בהכרח רעבים, אבל זה אומר... המילים ביטחון תזונתי זו מכבסת מילים לתופעת הרעב במדינת ישראל. כן, יש שתי תופעות. כן. האחת של, אנחנו רואים את האוכלוסייה שהיא יותר שמנה, עכשיו היא יותר שמנה לא כתוצאה מהעובדה שהיא אוכלת מזון בריא, אלא כתוצאה מהעובדה שלעיתים היא נדרשת לאכול הרבה מאוד פחמימות, הרבה מאוד סוכרים. זה זול, זה פשוט זול. משפחות שלמות חיות על פסטה ורסק עגבניות, שזה לא מזין, לא בריא, לא נותן לילדים את מה שצריך, אבל זה ממלא את הבטן. נכון, ולכן אחד מהתפקידים, למועצה הזו יש מספר תפקידים. אני רוצה לספר לאנשים על עוד תופעה שקיימת במדינת ישראל. האם את יודעת שלמעלה ממיליארד שקלים למשל תוצרת חקלאית נקטפת ואו נזרקת ולא מחולקת נכון? אנחנו חוזים באותם אנשים קשישים שמחפשים בפחי הזבל כמו חתולי רחוב עבור אותו ירק שאליו נדרשים, ולכן אחד מהתפקידים של המועצה הזו זה יהיה לבסט ויהיה לעשות סדר בכל מה שקשור לאוכל שנזרק מצד אחד, לטיפול בעניים מצד שני. אנחנו צריכים ללמוד את התופעה. הרי מה שקרה בשנים האחרונות כתוצאה מהמצב שהמגזר השלישי ככל שהוא נכנס ומטפל יותר בבעיה, אגב, אני באמת מעריכה ומוכירה את כל אותם מתנדבים ואת כל אותם אנשים אשר נותנים את מיטב זמנם ומרצם עבור אותם אנשים מסכנים שאין להם לאכול. אבל ככל שאותם אנשים נכנסים ומתנדבים ונותנים, ככה ממשלות לדורותיהן הסירו אחריות מהתופעה הזו. ולכן אני סבורה שדווקא עכשיו, כאשר מדינת ישראל, אנחנו מתגאים בעצם העובדה שאנחנו אחת ממדינות ה-OECD, דווקא עכשיו אנחנו צריכים לטפל בתופעה הזו, לראות איך אנחנו דואגים לאותם אנשים מסכנים, וזה יהיה תפקידה של המועצה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה שמן הסתם יעלו לא מעט אנשים וישאלו, יש במסגרת התופעה הזו שאנחנו רואים לפני חגים, יש גם את אלה שהם מה שקוראים המקבלים המקצועיים, זאת אומרת אלה שעוברים מגמח לגמח, מעמותה לעמותה ומקבלים ואוספים את הסלים, ובעצם עיקר העבודה שלהם זה בלקבל את התרומות ואת הסיוע. זה סוג של תרבות שהשתרשה באשמת המדינה כמובן והחברה הישראלית. אני לא מאשימה כאן את המקבלים, דווקא את הנותנים, אבל האם בעצם הקמה של מועצה שתסדיר את העניין הזה באופן כל כך ממלכתי, אין סכנה שאנחנו בעצם נותנים סוג של חותמת, של אישור, של הסכמה, לכך שיש פה המון אנשים שחיים מתרומות? תראי, אחד התופעות שאני הייתי עדה להם לאחרונה, כאשר עברתי בין בתי התמחוי, זה לראות את אותם ילדים שעומדים בתור. אני מבינה את מה שאת אומרת, אבל אני חרדה כאימא
לראות את אותם ילדים עומדים בתור. איזה חינוך אנחנו נותנים להם שזה בסדר לעמוד ולקבל את הקרטון? כאשר אני אומרת שהתפקיד של המועצה יהיה לקבוע מדיניות, אז בין הדברים לבחון האם נכון לטפל בכל אותם אנשים, לא על ידי מתן קרטונים ופרודוקטים שלעיתים הם לא צריכים אותם, אלא אולי במתן כרטיס אשראי מזון מיוחד, שאותם אנשים ישמרו על כבודם וילכו לסופרים ויקנו אך ורק מזון, לא אלכוהול, לא מוצרי סיגריות. אבל אני רוצה לומר לך שבסקר, אני עובדת עם עמותת ידיד, אגב, וזו ההזדמנות לומר לכל אותם אנשים שעזרו לי בניסוח החוק, תודה. עשינו סקר ערב חג הפסח בקרב אותם מקבלי קרטונים, והתברר בסקר הזה שלמעלה מ-90% מאותם אנשים מתביישים ולא רוצים לעמוד בתור. אז נכון, יש מספר אנשים שכפי שאת הגדרת אולי עוברים ממקום למקום כדי לקבל את הקרטון הזה. אבל זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לטפל בתופעה. כן, אבל השאלה היא במקביל, לא צריך לומר שבעצם הבעיה האמיתית כאן היא שיש יותר ויותר אנשים עובדים שמקבלים את הסיוע הזה, יותר ויותר אנשים עובדים שלא מצליחים לתת לילדים שלהם את המזון הבסיסי, ואולי הפתרון הוא לא רק במתן ביטחון תזונתי, אלא, את יודעת, ביטחון קיומי בסיסי, שבן אדם יוצא בבוקר לעבודה וחוזר בסוף היום עם תשלום שמאפשר לו קיום מכובד. אין ספק שבשנים האחרונות יש ישראל שנייה, וזו אותה ישראל שנייה של אנשים... שהולכת וגדלה, שהולכת וגדלה. אני רואה את מעמד הביניים שהולך ומתרסק. אותו מעמד שנדרש לשלם היום עבור יותר דלק, עבור יותר חשמל, עבור מים, שלא לדבר על מחירי הקוטג'. כן. עכשיו, אין לי ספק שישראל הראשונה, אם היא לא תלמד לשמור ולטפח את אותה ישראל שנייה שהולכת וגדלה, לא תהיה פה זכות קיום למדינת ישראל. וזה נכון שאנחנו דואגים לביטחון הקיומי שלנו, אבל אחד מהסעיפים לביטחון הקיומי שלנו זה הדאגה והדאגה לכל אותם שכבות חלשות, בין היתר לא רק בהספקת מזון, אלא גם ליצור את היכולת, ליצור את התנאים כדי שאותם אנשים יוכלו לצאת מהבית ולהתפרנס בכבוד. הטיפול בבעיה זה לא רק על ידי מתן חלוקת מזון, אלא באמת לאפשר לאותם אנשים יציאה לקורסים והכשרות, יציאה לעבודה מכובדת, על מנת שלא יקראו עובדים עניים, אלא על מנת שלא יצטרכו לעשות את החישוב האם הם קונים את המנת בשר פעם בשבוע, או הם קונים את התרופות לילדים שלהם. ויש משפחות כאלה, את יודעת שיש אימא שהכרתי אותה מדימונה, שמתפוחי אדמה היא עושה הכל. הילדים שלה חושבים שהם אוכלים את הכל, היא רק מוסיפה תבלינים ומשנה את הטעמים. אבל המצב הוא לא פשוט, התופעה הולכת וגדלה. אז אולי... וזו בהחלט בשורה מאתמול, למען השקיפות אני אומר שזה עבר, הצעת החוק עברה בוועדת הכספים בקריאה שנייה ושלישית, ואני מניחה בימים הקרובים היא תבוא למליאה על מנת שנוכל לאשר אותה ולהכניס אותה לספר החוקים של מדינת ישראל. נו, הלוואי, והלוואי, ואחד הדברים הראשונים שתעשה המועצה הזו זה תמליץ להחזיר את שיעורי התזונה לבתי הספר באופן מסודר, כדי שילדים ילמדו איך להתנהל נכון במטבח, גם לצורך בטיחות, אבל גם כדי לדעת מהם אבות המזון, איך צריך נכון לאכול, וזה גם סוג של דרך להתמודד עם הפרעות האכילה, שזו תופעה הולכת וגדלה בישראל. הולכת וגדלה, תרשי לי משפט נוסף. בבקשה. אחד החוקים החשובים שחוקקתי ב-2005 זה היה חוק ארוחה חמה לתלמיד, כן. אשר בעקבותיו למעלה מ-135,000 תלמידים מקבלים ארוחת צהריים. את דיברת על שיעורי תזונה. אני מדברת על החלת חוק ארוחה חמה לכלל תלמידי ישראל, כאשר התשלום יהיה לפי מבחן הכנסה של ההורים. בחנתי מה זה עשה, מה החוק הזה עשה במהלך 5 השנים האחרונות, אז אנחנו למדים שתופעת האלימות הולכת וקטנה. ההישגים בקרב אותם תלמידים הלכו וגדלו. ברור, רואים, יודעים קשר ישר בין עוד שלב בכל מה שקשור לטיפול בתופעת העוני והרעב והתופעה החברתית שאני נדרשת אליה כאשת ציבור. זו חובתי. אז יפה, אז הרבה ברכות להצלחה הזו, והלוואי וההצעה